הכלבה המסתורית. יד, ליידי, יד, טובה, יד שנייה, כן, יד שנייה, ליידי, כן, טובה. תרקדי איתה. דגדן. ליידי, איזה בובי. בואי. ליידי העצלנית, שהיא לא באה. ליידי, בואי. ספרי עלינו דברים. טוב, ליידי, בואי נראיין אותך. מה את אומרת? מה הדבר הראשון שעשית בחיי? קודם כל יצאתי מהבטן. יצאתי מהבטן? כן, ואז? ואכלתי תדברי למיקרופון. ואכלתי את הדבר הזה. אוקיי, מעניין מאוד. ואז ירקתי מאמא שלי מהציצי. אוקיי, ואז מה? ואז עשיתי קקי. מה עשית במהלך החיים שלך? הרבה קקי, והרבה אכלתי, והרבה ישנתי. אוקיי. והרבה התפנקתי. והיית הכי קטנה מבין הכלבלבים? מאיפה אני יודעת? נולדתי, לא יודעת. נו, תעני. יאללה, בואי נרקוד. רוצה לרקוד איתי? יאללה, 3, 4, 1, 2, 1, 2. יאללה.